יאללה. עשר. ארבע. שלוש. שתיים. אחד. Thank you.
5:40. שתיים וחצי, 15 ומות 15, כרגיל לא רואים, אין, הוא לא מתפקס עליו. צד שני אותו דבר, בואי תראה את הפנים. חמש, חצי, שתיים וחצי, 15 ומות 15. למה זה לא מתפקץ על המות אף פעם? אין, אין. מתפקס על המות. עוד 15.